כן, אז אנחנו כאן בחנות של פוראק, שזה אחד מהמוסכים וחנויות ההשכרה של אופנועים כבדים בלאוס. אנחנו מצאנו אותו דרך האינטרנט ודרך פורום שלנו, GT Riders, זה פורום שמתמחה ב-Golden Triangle Riders בצפון תאילנד ולאוס. יש לי חבר, קוראים לו דיוויד, הוא מנהל את הפורום הזה. עשיתי חיפוש קל באינטרנט וישר המוסך הזה עלה לי, או חנות ההשכרה הזאת. זה למעשה מוסך וחנות השכרה. יש לפורק מלא אופנועים, מספר דגמים שהוא מזכיר. בדרך כלל זה מוטוקרוסים ולא אופנועי כביש, כי כאן לאוס דורש את הסוג הזה של הרכיבה. היא בעיקר מפוטלת עם כבישי קורקר ואופרוד, אז זה לאופנועים שמתאימים כאן, וזה מה שרוב המטיילים מקבל. אז זהו, אז תיקנו כאן בעיית חשמל שהייתה לנאוריי באופנוע. הפנס הקדמי שלו לא נדלק עם כמה הלחמות וחיוותים. הבעיה הסתדרה ואנחנו מוכנים לצאת למסע. כאן אנחנו מתחילים אותו. אני התחלתי אותו אתמול, אבל בשביל נאוריי ואייל הוא מתחיל עכשיו. אז אתה אוהב את האופנוע הזה? אני מת עליו, הוא נורא פרקטי, הוא נורא לא מרגש. למה לא מרגש? אין לו, הוא 400 לייט כזה. הבולמים שלו לא עושה טכנולוגיה, אבל מצד שני הוא אמין, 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 אמין. כאילו אצל בן אדם פרטי אתה מדבר מנוע כזה 150-200 אלף קילומטר, אין בעיה. וואלה, כי האופנוע הזה צריך להחזיק לנו עכשיו 1,000 קילומטר. הוא יחזיק. מקווה. אחרי בוקר ארוך של התארגנויות, אנחנו מוכנים להתחיל במסע. אבל לא לפני שאספיק להכיר את פוראק, הבעלים של סוכנות השכרת האופנועים בוינצ'יאן, באופן אישי. התכתבתי איתו בימים האחרונים, בשביל לתאם לאייל ונאוריי שני אופנועים, אבל עדיין לא זכיתי לראות אותו. הוא נראה לי טיפוס מעניין. יש לי לוק על הדבר הזה? תקשיב, זה לוק מטורף. של ג'יימס דין? מטורף. אמיתי, אני לא צריך להגיד לך, אתה חייב לראות את התמונה. אולי זה של הפלנג הזה שלו. אני לא יודע, לא יודע. Tell me about your shop a bit. What, how many years you have it? Why did you go in the motorbike business? I am a big and open my shop almost 20 years. 20 years ago? Yeah. And you like motorbike when you smoke? I love the motorbikes, dirt bike. So many tourists come here and rent the bikes from you? Yeah. What type of many. Bikes you have? Honda, XR, CIF, XR400, CIF Rally, have many. Nice. Are you married? Yeah, this is my wife. Your wife, and you have kids? Three kids. Well, good! Yeah, you're powerful very man. Strong, right? Here's water. No, no, that's okay. Thank you very much. Okay, thank you. Thank you. Have a good trip. Thank you. Be safe. עודד, אנחנו מוכנים. התעכבנו, יש לנו שעתיים 45 נסיעה. אז נגיע בחושך היום. בסדר, לנאוריי שור. נאוריי, שומע אותי? כן, שומע את כולם. עכשיו אני שומע איזה אקסר. יאללה, פנטסי טריפ יוצא לדרך בשנייה הזאת. מה שהתחיל לפני מספר שבועות בין חברים כפנטזיה או אפילו בדיחה בקבוצת וואטסאפ התממש למציאות. אנחנו בדרכנו של מסע בין 7 ימים במרכז לאוס לאורך מסלול של 1400 קילומטר. היום נסיעה קצרה לפנינו. העיירה פקסן שבמרחק 150 קילומטר הסמוכה לנהר המקונג תארח אותנו הלילה. שלום, תנו לצה"ל לנצח, עם חזק עושה שלום, תנו לצה"ל לכסח, אין שלום עם ערבים, אל תיתנו להם רובים, חמי זה אחי, אחי,
גיוס לכולם, פטור לכולם. שום ייאוש בעולם, יש הזה כאן, הנחמן מאומן, no fear, משיח בעיר. אין ערבים, אין פיגועים, בקץ מסכן ילדים. העם עם הגולן, העם עם הטרנספר, חבר אתה חסר, הקדוש ברוך הוא, אנחנו בוחרים בך, בחירה ישירה זרה. הקדוש ברוך הוא, אנחנו קנאים לך, ימותו הקנאים. כמה רוע, כמה רוע, רוע אפשר לבלוע, אפשר לבלוע, לוע. אבא תרחם, אבא תרחם, קוראים לי נחמן ואני מגם, מגם גיים. כמה רוע, כמה רוע, רוע אפשר לבלוע, אפשר לבלוע, לוע. אבא תרחם, אבא תרחם, ברוך השם, אני נושם ולחם. מדינת הלכה, הלכה המדינה, משנולד הרוויח, יחי המלך המשיח. יש לי ביטחון בשלום של שרון, חברון מאז ולתמיד, ומי שלא נולד יציב, חברון אבות שלום, תצפר כאן הצדק, סימנן משקר, צריך מנהיג חזק. מה קרה שם במסעית? עכשיו עכשיו, לא? כן? תגיד, יש שם פצועים? לא, אולי אם הוא היה מעמיס יותר בצד של ה... בצד הפנימי של האוטו, אז כאילו היה לך יותר משקל ב... כי הכבישים משופעים בשביל הגשם, מבין? כן. הכביש בשיפוע, תסתכל. אז הם בורחים לאמצע, כל מי שיש לו בעיה הוא עמוס, הוא בא לאמצע. רק מהשוליים, איך הם נראים? וזה הסיבה כאילו לתאונה? בטח, כרוב, מסה. הוא, אתה יודע, במקום להעמיס חכם, הוא מכיר את הכביש הנהג, אני מניח. ברוך השם, אני נושם ללחם. כמה רוע, רוע אפשר לבלוע, אפשר לבלוע, לוע. אבא תרחם, אבא תרחם, קוראים לי נחמן ואני מגם, מגם גיים. כמה רוע, רוע אפשר לבלוע, אפשר לבלוע, לוע. אבא תרחם, אבא תרחם, ברוך השם, אני נושם ללחם. הבול, זה בול, רדבול, רדבול. אם הוא לוקח את זה, אני ממריא? סרט הכנפיים. לא פרו, טרנו. לא פרו, פאק אוף. לא פרו, טרנו און דה אייר קונדישן. זה נראה, בפק פיירים יש לו? ובפול גז הוא מנמגן. זה לא אקזוט? לא, זה בור, אין שם כלום. הם הוציאו, כל המשקיק פה. אתה ממיר הקטליטי. אתה ממיר הקטליטי, בזה. הגענו, זה הירה. כן. הראת לנד קרוזר. איזה עוד. שלום. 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 אני הנער למדברת. קנו אותי ב-6,000 ברחמות. 700 שקל, ונקראתי תוך פחות מ-24 שקל. איזה סרט ישר. וואלה! כי אני נער נחמדה. אה, זה... ואני אוהבת לדבר. לדעתי זה חלב... נכון.